כלי הנשק הללו נאספו בשלוש השנים האחרונות בבית ספר יסודי אחד. סכינים שנאספו מילדים בני 6 עד 12. ברוכים הבאים למציאות האמיתית בבתי הספר בישראל. פעם, אולי הייתם קוראים על זה כותרת בעיתון, היום זה קורה כמעט מדי יום בכיתות של הילדים שלכם. דיוויד, שלום. בוקר טוב. מאסטר דיוויד חליבה, שלום לך. נהי מאוד, בוקר טוב, כן, מאסטר. ואתה כאן איתנו הבוקר כי ביום ראשון כבר מתחיל החופש הגדול גם עבור ילדי תלמידי בית הספר היסודי, ולך יש שיטה מיוחדת שאתה מלמד גם אותם איך להימנע מאלימות במהלך החופש. כן. כן, ואני בא עכשיו, תנסו להגיד כולם איזה טיפוס אני. אה, זה הכדור שלי, תעזוב לי פה. מה התגובה שלו בזה שלקחתי לו עכשיו את הכדור במגרש משחקי? ואני טופן, לקחתי, חטפתי את הכדור, ראיתי מה קדם? להתרחק או מה עוד לעשות? אמר אותו למי, הוא במגרש משחקי. להגיד אותי למבוגר. מבוגר, ללכת מהמקום או להישאר שם עם הכדור? ללכת, כי מדובר על מישהו שהוא מאוד אלים, מאוד אגרסיבי. אז תהיה תוקפן, יאללה. אני שתהיה, אני שתהיה עדיין. תגידו לי כולם, איזה מרחק הוא? יאללה. הלאה, מתחיל הסיטואציה, מתחילה. מה אתה רוצה ממנו? איזה מרחק הוא עכשיו? צהוב. אוקיי, ועכשיו? אדום. אדום. אבל אלה, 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 זוזי פה, זה המקרה שלי. מה אני? אני מאוד נהניתי אתכם, אני יודע שאתם יודעים היום הרבה יותר איך לזהות אלימות, איך להימנע מאלימות ובעיקר איך להתנהג בכבוד הדדי אחד לשני, אני צודק? לא שומעים? כן! כן מאוד. חשבנו בעצם יחד עם המנהלת איך נותנים כלים לילדים בתוך בית ספר כדי שיעזור להם להתמודד עם המציאות גם בחוץ, מחוץ לתוכנית הלימודים וגם בתוך בית ספר, המערך הטבעי שבו הם נמצאים. והתוכנית כללה תכנים עיוניים ותכנים מעשיים שבהם הילד מבין ומזהה כל צורה של הלימוד שהיא. מתייחסים לכל התנהגות ברמת דרמה, זאת אומרת או שהוא תוקפן, או שהוא מתנשא, או שהוא שחצן. באותה התנהגות לוקחת את אותו ילד תמים למצב של עימות ביניהם. אני באתי ונתתי דגשים איך רואים את ההתנהגויות האלה, איך עוצרים אותם, ומה יש לעשות כאשר אתה מזהה. מה לעשות? אתה רוצה להגן על החלש. מה עושים? השאלה תמיד תהיה איך תגיב. האם את תסחפי לתוך הדרמה, לתוך הסיטואציה שבאמת הרבה קורה, או שלבוא וקודם כל לדעת מהי תקשורת לא אלימה. וזה מה שקורה עם הרבה ילדים. ילדים מגיעים למצב שאנשים לוקחים אותם יותר גדולים או בגיל שלהם וחושפים אותם לאלימות שבה הילד מגיב ואז הוא מקבל יותר... אתה אומר בעיטה והפיקה זה לא רואה אותו. לא, אני נגד מצב של אלימות. אני באתי עם תוכנית כזאת שבאה ואומרת שהשיטה שלי היא שיטת שדו, היא מניעת עימות ללא אלימות. שיהיה קיץ בטוח. תודה רבה. תודה רבה.